אנחנו עזבנו את הקיבוץ לפני 20 שנה, ומאז טיילנו. אני הלכתי ללמוד בצבא ולא חזרתי. אנחנו עזבנו את הקיבוץ ב-1987, נובמבר 87. חיפשנו מקום אחר, עדיין רצינו להישאר באזור. הסיבה שככה דחפה אותנו, באמת דחפה אותנו בזמן בדיוק שעזבנו, זה היה העניין של הילדים, שלא רצינו להשתמש במערכת החינוך לגיל הרך של הקיבוץ, לא רצינו לשלוח את הילדים שלנו לבתי תינוקות, לפעוטונים. העלינה המשותפת הייתה לי קשה ביותר, לי בתור ילדה, ואחר כך בתור אין לי ילדים. ואולי אני איכשהו הפתפתי את זה לילדים שלי. השבטיות קיימת מאז ומעולם. הקשר בין אורנה וחדווה זה לא קשר שניתק אי פעם, אם זה כשעזבנו את המשק, חדווה הייתה אצלנו איזושהי תקופה, ואם זה לא כל השנים. שתי המשפחות, מאז שחדווה התחתנה, שתי המשפחות מאוד מאוד קשורות אחת בשנייה, וקשורות גם לכפר גלעדי. החברה של כפר גלעדי אף פעם לא ראתה בעוזבים בוגדים, ולכן גם היום הרבה יותר קל לחזור. הילדים לאט לאט פרחו, חלקם עזבו, חלקם לא חזרו, כמו שאומרים. שני ילדים גידלנו פה וראינו שזה לא מתאים לנו, ושנולד הילד השלישי היה לי ברור שזה לא יכול להמשיך, זה לא יכול להיות ככה. אני תמיד היה לי ברור שאני לא צריך לצפות מהילדים שלי שיעשו מה שאני עושה. בתוך החיים שלי בראש פינה, בבית שלי הרגשתי בבית, אבל מבחינת ראש פינה זה לא הבית שלי אף פעם. תמיד הרגשתי שהבית שלי פה. ולכאן רציתי לחזור. באיזשהו שלב, הילדים שלנו שחזרו כבר, שלושה מהם בדרך כזאת או אחרת חזרו לכפר גלעדי. אז זהו, אז אפשר להגיד קצת שחזרנו בעקבות הילדים. אני אכן מרגיש שהקיבוץ רוצה שהבנים יחזרו. העובדה שלא חזרנו לקיבוץ הייתה בגלל שלא יכולנו לגדל את הילדים פה איך שרצינו, והחזרה היא כי אפשר היום לחיות בכפר גלעדי ולגדל את הילדים בבית. זה, אנחנו מתחילים ללמוד לחיות יחד, שזה כיף בלתי רגיל, נותן תחושה כל כך טובה להתבגר סביב המשפחה שלך, וזה למעשה מה שההורים שלי גם זכו. המשפחה היא גדולה, אבל כמו שמישהו אמר פעם, כשיש מקום בלב, אז גם יש מקום בבית. הקיבוץ כבית להרבה אנשים ממלא פונקציה שעכשיו המשפחה יכולה גם לחיות בבית אחד. כל החינוך הביתי זה השיבה הביתה. עכשיו אנחנו לקחנו ואנחנו בעצמנו הפכנו להיות חינוך ביתי, שבנו גם כן הביתה. ולאורנה וחדווה בטח שהמקום הזה הוא עקרוני. אנחנו לא שולחים את הילדים שלנו לבית ספר. הילדים שלנו מתחנכים בבית. בעקבות נטע שעובד בפינת חי, הילדים רצו גם לעבוד. והיום אפרי ואמיר הולכים שלוש פעמים בשבוע לפינת חי. לא מפספסים שלא רגע. ובשנה האחרונה התחלנו לעשות קבלת שבת בבית סביון, שזה הבית אבות שלנו פה. עצם החיים פה זה תרומה לקהילה, ועצם זה שאנחנו תורמים לקהילה ואנחנו נתרמים מהקהילה. הילדים פה, לפי דעתי, מאירים באלף, הרבה פינות שהם מסתובבים כל היום, ואנשים שבדרך כלל לא רגילים לראות ילדים בשעות האלה, אם זה הכל בו ואם זה מקומות אחרים. זאת אומרת, אני חושב שגם עצם קיום של משפחות חינוך ביתי, שיכול לעורר מאוד אנטגוניזם והתנגדות, במהלך הזמן ההתנגדות יורדת, וזה תורם לקהילה בהכרח, חייב להיות. כשיצאתי לפנסיה, הצטרפתי לפנויים פנויות, אתם יודעים, יש מושג כזה,
כששואלים מה זה פנויים פנויות, אז בדרך כלל זה הטלפון מצלצל, אתה מרים, אבא, אתה פנוי, בוא תשמור על הנכדים. עכשיו זה יותר פשוט, כי הנכדים באים אליי שאני אשמור עליהם, אני לא צריך לנסוע אליהם. אני רואה פה אנשים מבוגרים שאין להם ילדים פה, וזה... יש להם כל מיני קושיים שלנו אין בכלל. בסך הכל, זה נותן לנו הרגשה מאוד מאוד טובה של ביטחון, וזה מאוד חשוב, מאוד חשוב. חלק גדול מה שאנחנו עושים, בחיים שלנו, אנחנו בעצם מנסים למצוא את הדרכים לחזור ולחוות את הדברים הטובים שעבדו במשך השנים באופן החיים המערבי. הקהילה, שהיא קהילה קטנה וסגורה ושכולם מכירים את כולם, זה מקום היחיד שאפשר, שאדם יכול להרגיש בבית.